אז כדאי להגיע למעמד הרשמי של החלטת השותפות, שזה קו הגמר אצלנו, כשכבר כמה אנשים ראו והתלהבו והסכימו. אצלנו גם, אולי בניגוד לאחרים, יש מספר 1 ומספר 2, אז צריך שלפחות שני אנשים ייפגשו וירצו להיות מספר 1 ומספר 2 שלכם, ואולי עוד כמה אנשים אחרים, אז תהיה סדרת פגישות איתנו. בסוף אתם תציגו לכל השותפות, ואם השותפות תסכים להשקיע, אז אנחנו נציע לכם מה שנקרא term sheet, או מין חוזה מקוצר עם התנאים העיקריים להשקעה, ונתקדם משם להשקעה. זו התמצית. צד שמאל זה הדגשים שלנו, צד ימין זה מה שאנחנו מקווים שאתם תמלאו במצגות המצוינות שלכם שתשלחו אלינו בדרך לזה שתהיו חברות גדולות ומצליחות. תודה רבה.